ריקוד נחמד. כתבה ריקי זקן. הושט אליי ידך ואבוא לרקוד איתך. כי היום יום חג, מסתובב מצד אל צד. נרקוד ריקוד נחמד. ידי בתוך ידך, כמה טוב לרקוד איתך. כי היום יום חג, וזה השיר שלך המיוחד. כמה טוב לשיר ביחד, מסתובב מצד אל צד, מרקוד ריקוד נחמד. הושט אליי ידך ואבוא לרקוד איתך. נסתובב מצד אל צד, נרקוד ריקוד נחמד.